חמישה דברים שגברים עושים, וזה לא אומר שהם באמת בעניין שלך. אל תטעי. נתחיל בדבר הכי אלמנטרי. מסתכל לך בסטורי. הוא האקס שלך, הוא גמר איתך, הוא בכלל לא קובע איתך. הוא מסתכל לי בסטורי. אז מה אם הוא מסתכל לך בסטורי? זה לא אומר שום דבר. שתיים, מבקשים עזרה. הוא צריך מחזרה, אולי תעזרי לחפש בית, אני בדיוק צריך זה. ועד שאת מכילה ורוצה לטפל, אז את עוזרת לו. זה שגבר מבקש ממך עזרה, זה לא רק שזה סימן... לא טוב, זה סימן רע אפילו, כי למישהו ממש דלוק עליה, הוא אפילו לא מעז לבקש עזרה, אז הוא משתמש בך. שלוש, משתפים על הצרות שלהם. אני כבר ראיתי את המקרים שהוא משתף, עד כמה הוא מאוהב באקזיט שלו, ושתעזרי לו לצאת מזה, והיא נורא רוצה לעזור לו. זה שהוא משתף על הצרות שלו, זה לא אומר שהוא קרוב אליך. הרי לפעמים הרבה, זה ההפך, כי הוא מפחד לשתף על הצרות שלו, כי הוא נורא נורא דלוק. אז את תראי את זה כסימן. ארבע, כשהם רוצים, נורא רוצים. לא דיברת החודשיים ועד, חשבתי עליך אתמול, אני מה זה רוצה, אני מה זה מתגעגע. אני לא אומר שום דבר, כמו שסיפרתכם לפני עידן הטלפונים, היה לי ספר אדום קטן, היושבים עם החבר'ה בלילה, היו אומרים, אם אני אצא היום, רגע, נסתכל בספרון הזה, רותי מרחובות, מי זאת בכלל? היי רותי! נורא חשבתי עליך אתמול, התגעגעתי עליך, רוצה לצאת איתי. זה גברים. אז בואו, אה... נורא רוצים כי רוצים לא אומר כלום ומזה אנחנו מגיעים לאחרון חביב ובאמת חביב שנשים תמיד אומרות לי אבל היה לנו נורא כיף ביחד כל הלילה עשינו סקס נהדר גבר יכול נורא ליהנות עם מישהי לעשות את הסקס נפלא כל הלילה אפילו לרצות שתישאר עד הצהריים ולא לרצות לראות אותה חודשיים זה לא אומר שהוא דלוק, זה לא אומר שום דבר, זה שהוא נורא נהנה, לא מוכיח. מה כן מוכיח? רק דבר אחד, עקביות שהוא כל הזמן רוצה לקבוע איתך. זה מה שמוכיח. כל השאר לא מוכיח. אז תסתכלי על העקביות שלו. זה, כל, זה הדבר היחיד שאת צריכה לבחון, ואל תטעי מהדברים האלה שנתתי, חמשת הדברים האלה שנתתי, שלא אומרים שום...